חושבת שהמפגשים לאורך השנה הם עוצמתיים, הם מגבשים, משפרי ביטחון עצמי, כישורי למידה, אקלים כיתתי. ראינו תוצאות נהדרות בשנה שעברה, לכן החלטנו גם השנה להמשיך את הפעילות הזו. גיבוש כיתה והאחדות והתוצאות שאנחנו רואים בסוף הפעילות, דרך הספורט, דרך הביחד, דרך המשחקים. אני לא מכירה עוד תחום שיכול להשפיע על כל כך הרבה רבדים, גם את העניין הספורטיבי, גם את העניין המנטלי, הרגשי, החברתי, הלימודי, האקלים כיתתי, וזה בעצם משלב את כל מה שאנחנו צריכים בפעילות אחת. אני רוצה להודות לרולי, לרונן ולכל צוות מסלול חדש על שנה עשירה ממש בפעילויות, אם זה לצוות, אם לתלמידים ולהורים. תודה רבה לכם ונתראה בשנה הבאה. סוסו הזה פשוט עילוי, הוא מדהים. מה שהוא עשה היום עם הכיתה שלי זה פשוט אומנות, באמת, אומנות הטיפול.